השם טוב, קודם כל נתחיל קצת מהרקע מהדבר. מי בכלל אומר שאסור להרבה בשר וחלב? הפסוקים הם מאוד מפורשים. המדרש הגדול והמפורסם מספר שמשה רבינו עולה לשמיים ומתבקש מהקדוש ברוך הוא, אומר לו לא תבשל גדי וחלב עמו. שם הכותב, לא תבשל, שם שאמרת לי כל זה מקודם, לא, תרשום. הוא שרושם 3 פעמים עד שבסופו של דבר אומר לו, טוב, זה אומר שצריך להפריד בשר וחלב? לא, כמו כתוב לא תבשל גדי וחלב עמו. טוב, זה אומר מערכת כלים נפרדת? לא, כתוב לא תבשל גדי וחלב עמו. אבל זה אומר זה, וזה אומר, משה אומר לו, אומר לקדוש ברוך הוא, תעשה מה שאתה רוצה, גם ככה עם ישראל, עם קשה עורף, העיקר שתכתוב מה שאמרתי לך. ואז על זה אומרת הגמרא ככה, אמר מר עוקבא במסכת חולין, אני מקווה שהכתב מספיק ברור לכולם, אומנם יצא טיפה קטן, אבל בסדר, אמר מר עוקבא, הנה לאה מילתא, חלב על חמלה לגבי אבא, דאילו אבא כי הווה אכיל ביסרא, ביסרא העידנא, לא אבחיל הגבינה עד למחר עד אשתא, ואילו אנא בהא סעודתה, דלא אכילנה לסעודת אחית אכילנה. זאת אומרת, הגמרא הכל מביאה שיטת מר עוקבא שזה שהוא כלפי אביו כחומץ בן יין. אביו אם היה אוכל בשר היום לא היה אוכל גבינה עד למחרת. כדרך אגב השיטה הזאת נפסקה להלכה בשער הכוונות. הארי היה נוהג ככה שאם או יום שאכל בשר לא אוכל חלב. ומשם גם כן הרמק, יש לו בחלק מהנהגות הרמק שימים מסוימים שהם ימים של חסד או ימים של דין לא להרבה בשר ולא לאכול חלב באותו יום. למשל יום ראשון הוא לא היה אוכל בשר אף פעם. זה בהנהגות הרמק. אז שיטה פחות ידועה אבל כן שיטה שנפסקה למעשה על פי הקבלה. רש"י מבין את הדבר, כתב משום דבשר מוציא שומן והוא נדבק בפה ומאריך בטעם. הרמב"ם לעומתו מפני שהבשר שבין השיניים שאינו שר בקינוע. אז המחלוקת העיקרית בין אכילת בשר וחלב, בין המתנה, נעמדת על רש"י שסובר שיש בו טעם הרבה, ועל זה יש לנו קושיה מאוד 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 גדולה, שבסופו של דבר גם נסתכל על ההלכה שהיא באכילת גבינות מסוימות, שהן גבינות קשות ביותר, שיש להן טעם או שומן מאוד מיוחד, שצריך להמתין. אז אומר הרמב"ם, לפי זה לא קשור לרמב"ם, הרמב"ם אומר הבשר נתקע בין השיניים, כל מי אוכל בשר בקר יודע גם כן שהבשר הזה נתקע בין השיניים ולוקח, ואפילו אישה שצריכה לטבול והיא צריכה לטבול ולהזיז את הטבילה, אומרים לה לא לאכול באותו יום בשר בקר כיוון שנתקע בין השיניים וקשה להוציאו. התוספות הוא אומר ככה, לסעודתה אכילנה לא בסעודה שרגילים לעשות אחת שחרית ואחת ערבית, אלא אפילו לאלתר אם סילק השולחן וברך מותר דלא פלוג רבנן. כדרך אגב, אני על המקורות האלו קצת רץ, כי זה דברים שאנחנו יודעים וידועים יותר, שיש בסופו של דבר כמה שיטות. בשולחן ערוך הובאה השיטה של התוספות, שאחרי ברכת המזון מותר כבר לאכול בשר, אחרי בשר מותר לאכול גבינה, אחרי שעה שיטה שנייה, בשיטה שלישית 6 שעות. השיטה המפורסמת של 3 שעות לא מופיעה בשום מקום בשולחן ערוך, אלא איפה מופיעה היא? מביא אותו רבינו ירוחם באיסור בהיתר שלו, והוא כותב ככה, אכל בשר אסור לאכול גבינה עד סעודה אחרינה כרב חיסדא, כן? וכן הגמרא עוקבא מפני שהבשר בשומן נדבק בפה זמן ארוך, טעם של רש"י, וכתב שמפני שהבשר שבין השיניים, כן, רבינו הרמב"ם, כן, שבשר שבין השיניים קרוי בשר שנאמר הבשר עדינו בין שיניהם באו ג' שעות כרש"י, ומטעם זה טוב לנקר שיניים בסעודה אחרת, כן, אם אכל גבינה ואם לא אכל בשר רק אין תיגון בשומן וכו'. זאת אומרת השיטה של 3 שעות כן יש לה מקור בהלכה, זה רבינו ירוחם בכתב יד מאוד מאוד ישן שקשה לקרוא אותו, שהוא מביא שרש"י ככה מביא 3 שעות. עכשיו הרש"י הזה לא קיים בשום מקום. מסתבר לומר שמדובר על אחד מההגאות של רש"י הלא מוגים שלא יצאו לאור. רבינו ירוחם בן זמנו
יכול להיות שהוא קיבל באחד מהמהדורות רש"י שלא יצא לאור, לכן הוא מבין ברש"י שיש 3 שעות. למעשה, השולחן ערוך ביורה דעה כותב ככה: אכל בשר, אפילו של חיה בעוף, לא יאכל גבינה, אכל עד 6 שעות, עד 6 שעות. ואפילו אם שעה כשיעור, אם יש בשר בין השיניים צריך להסילו, והלא עשה תינוק צריך להמתין. זאת אומרת, השולחן ערוך בדרכו של הטור לוקח גם סברה של רש"י, גם סברה של הרמב"ם, חוששים לשני הדברים, ולכן אנחנו ממתינים 6 שעות. לא משנה אם טעם בפלט, לא משנה אם טעם ובלה, לא משנה אם טעם רק לעס לתינוק, הוא חושש לכל השיטות, ולכן אנחנו חייבים להמתין 6 שעות. כך אומר מרן השולחן ערוך. אומר הרמ"א, ואם מצא אחר כך בשר שבין השיניים ומסירו, צריך להדיח פיו קודם שיאכל גבינה. ויש אומרים, ואין צריכים להמתין 6 שעות, רק מיד אם סילק ובירך ברכת המזון, מותר על ידי קינוח והדחה. ומנהג הפשוט במדינות אלו להמתין אחר אכילת בשר 1 שעה. כדרך אגב, זה מה שאנחנו מכירים היום כשיטת ההולנדים, שמחכים את 1 שעה המקסימלית שיכולה לקרות לפי השעות הזמניות, שזה 72 דקות. ואוכלים אחר כך גבינה. ומיהו? צריך לברך גם כן ברכת המזון אחר הבשר. דעה זהב כסעודה אחרת, ומותר לאכול לדברי המקלים. אבל בלא ברכת המזון, לא מעני המתנת שנה. מבחינת השיטה הזאת, גם אם חיכית שעה ולא ברכת ברכת המזון לצורך העניין, ברכת עכשיו ברכת המזון, חכה עוד שעה. מה ההיגיון כנגד רש"י, כנגד התוספות? עוד לא הצלחתי להבין עד עכשיו. אחרי שנים עוד לא הצלחתי להבין מה ההיגיון מבחינה הלכתית. אלא אם כן נגיד שזה... בגלל למה? הוא חושב שצריך שעה אחרי ברכת המזון. הוא אומר ככה: מי הוא צריכים לברך גם כן ברכת המזון אחר בשר דהסה וכסעודה אחרת. זה מותר לאכול לדברי המקלים. אבל בלא ברכת המזון לא מעני המתנת שנה. באין חילוק אם המתין שעה קודם ברכת המזון או אחר כך. צריך את ההפרדה. יפה, אז אנחנו אומרים... יפה, מצוין, אז אנחנו הולכים לפי התוספות פה, זה שיטה הפרדה רוחנית. הפרדה רוחנית זה אני צריך ברכת המזון שסוגר לי מהלך של סעודה. אבל צריך שגם בנוסף יש שעה, אבל לא חייב להיות נכון. אחרי ברכת המזון. אז יש חלק שהבינו את התוספות ככה וחלק ככה. לכן הרמה, בכלל בין מפרשי הרמה שם, יש דיון מאוד גדול. יש כאלה שהבינו, אם לא ברכת ברכת המזון, חכה שעה, חיכית שעה, עכשיו תלכת ברכת המזון, אין שום בעיה, חכה עוד שעה. ברור כמעט, לא יודע אם מישהו נוהג בכלל, סליחה, פשוט קר לי. לא יודע אם בכלל מישהו שנוהג בשיטה הזאת, שהוא ממתין שעה ורק אחרי ברכת המזון. באם מצא בשר בין שיניים... בסדר, ישבנו, מקסימום להתחמם עם אש התורה, או עם אש הבשר. ואם מצא בשר בין שיניים אחר שעה, צריך לנקרו להסילו. ויש אומרים, דאין לברך ברכת המזון על מנת לאכול גבינה, אבל אין נזהרים בזה. ויש מדקדקים, ולכאורה ככה יוצא מדברי הרמ"א, להמתין 6 שעות אחר אכילת בשר לגבינה, וכן נכון לעשות. זאת אומרת, לפי שיטת מרן, לטמן דפליג שצריך 6 שעות. השאלה זה אם 6 שעות שלמות, או 6 שעות בקירוב, דהיינו 5 וקצת. מחלוקת בין זה, ויש בין הילקוט יוסף לבין הנתיבי עם. מביא את המחלוקת הזאת בהבנת דברי הרמב"ם, כי הרמב"ם כותב כ6 שעות, אז המחלוקת שם זה עם 6 שעות בקירוב או 6 שעות בלפחות. הנתיבי עם, רבי אברהם במברוביה, הוא מביא שלפחות 6 שעות, 6 שעות בקצת. לפי הילקוט יוסף יוצא שזה גם 5 ומחצה. למה? כי מקצת שעה כחולה, ולכן אפשר להמתין קצת פחות מ6 שעות. עד כאן. הדעה הקודמת זה יותר מ6 שעות? 6 שעות זה קצת? כן, הוא אומר לפחות 6 שעות. הרמב"ם כותב כ6 שעות. השאלה זה אם כ6 שעות, זה כ6 שעות, זאת אומרת כ6 שעות בהלאה, או כ6 שעות זה בקירוב.
הנתיבי העם, אין אותו פה, שמת אותו למטה. שמתי אותו, הבאתי אותו בסוף? יאללה, נתיבי העם 6 שעות, כי הפרח, כן, הפרי חדש, זה לאו דווקא 6 שעות, שבחורף שבימים הקצרים אכל בשר בצהריים, מותר לאכול גבינה בערב. מה זה? לא, יש פה טעות, זה בכתב יד. נכון, בן איש חי, לעניין דין 6 שעות דווקא באינן, הן בקיץ והן בחורף, והביא משו"ת מאריה לוי ממויש, ששאל מן השמיים על פתגם דנא, אם באינן 6 שעות, או מספיק בנטילת ידיים בקינוח הפה, והשיב לו הלכה כרבים, דאמרי 6 שעות דווקא. זאת אומרת 6 שעות לפחות. מחלוקת יוצא בפוסקי זמננו, מה שנקרא, בן איש חי בניקוד יוסף. אבל בוא נגיד ככה, על עיקר הסוגיה לא שם. מה קורה מבחינתנו? מי מחויב לפי ההלכה הזאת לשמור 6 שעות? כל מי שבא לאכול בשר, כל מי שבא לאכול גבינה אחרי שאכל בשר. יש פה הבדל בין גדול, קטן, איש או אישה? לא. לכאורה, מדברי השולחן ערוך, משמע, כל ישראל. אין מי שלא חייב לכאורה בדבר הזה שמירה. נכון? אז השאלה שלי תתחיל בדף האמצעי פה מאחורה, מסכת יבמות. וגם לפי זה שזה כתב, קטנים, מה יוצא לפי זה? שמה? שגם קטנים חייבים בעיסוק? כל העיסוק שלנו היום זה בקטנים. כן, לא, אני אזור כאילו מהשולחן ערוך משמע שזה גם נכון לגבי קטנים? לא חילק. השולחן ערוך לא חילק. בדרך כלל בסומכים הוא מחלק, הוא אומר זה רק גדולים, הקטנים, כן? או שזה ברור שזה רק גדולים, לא? זה לא ברור שזה רק גדולים? יש את הסוגיה, בואו נראה צייניה במסכת היבמות ונבוא טיפה. הבאתי לך ישויות מהשוטנשטיין שנחסוך את העניין. רב יצחק בר ויסנא ילקסו למפתח דבמה דשכן, נפלו למפתחות בדרך, ועתה לקמל דרבי פלדת, ואמר לו לרבי פלדת, שמע, נפלו למפתחות, אני בשבת, אני צריך לפתוח את בית המדרש, מה אני עושה? זיל דבר טליה וטליה וטיילו עתה דהי משכחה לאו, מה יתלאו? לך תמצא לי ילדים וילדות, תגיד להם שנלבו עם המפתחות, שבשבת, אנחנו מדברים פה על איסור טלטול, תגיד להם שנלבו להם המפתחות, ימצאו לתם שיביאו לתם. מכאן מסיקה גמרא, הלמה כסבר, קטן אוכל נבלות, אין בית דין מצווים להפרישו. למה? כיוון שרבי פדת אמר, אם תמצאו ילדים שיביאו את המפתחות, זה אפילו יותר, תביאו, תביאו. יפה מאוד, כי זה חלק מהשאלה פה שתתעורר לנו העניין. תביאו לי את המפתחות, משמע שלא שאמרו לו, שמע, אם תמצאו את המפתחות, שימו אותם במקום מוסתר, תסתילו אותה שם, תעמדו שם, לא יודע מה, תביאו לי את המפתחות. כביכול, טלטול איסור דרבנן בתוך האזור. למה דרבנן? אני לא רוצה. זהו, אז השאלה זה אם ברשות הרבים פה זה תחומים או לא. בוא נעזור את זה בין טלטול דרבנן בין טלטול דאורייתא לבינתיים. אני יודע שאני דרך על מוקד. יש הרבה מאוד. אז בקיצור, בוא נעשור את זה באיסור טלטול. אז הוא אומר לו ככה, משהו מכאן שאין בית הדין מצווים להפרישו, ואז אף מותר להגיד לו תביאו לי את המפתחות. הגמרא עוברת לדון בשאלה הזאת, האם קטן אוכל בנבלות את העוון, האם בית הדין מצווים להפרישו. מגיע ילד במצע נמלה, לוקח אותם, ילד יכול להיות גם בין 11-12, לוקח מחבת, טיפת שמן זית, גבינה, מטבל אותו עם נמלים, ואוכל מורח על הלחם. ראינו את זה. האם חייבים להגיד לו משהו, או מותר לו לאכול את הדבר הזה? נכון שפה מדובר על איסור ולא נבלה, בסדר? אבל לצורך... בוא נעלה למעלה. מה? נעלה למעלה. גם
אין את הכוס קפה היום לחמם את הגוף. טוב, ניקח את זה אבל. אז הגמרא פה שואלת, האם באמת קטן אוכל נבלות לתיאבון, האם בית הדין מצווים להפרישו? זו השאלה שתוביל אותנו, וזה ברמת עיקרון, עיקר הסוגיה, האם ילד יכול לאכול את הדברים, דיינו, האם ילד חייב גם כן להמתין בין בשר לבין חלב? למה מסייע לה? האם נאמר שהברייתא דלהלן מסייעת לשיטת רבי פילאטו, זאת אומרת, לא יאמר אדם לתינוק הבל לי מפתח, כן, או הבל לי חותם, אלא מניחו ותולש, מניחו וזורק. שאם הקטן תולש מן המחובר בשבת או זורק חפץ ברשות רבים, ועושה כך מעצמו בלא ציווי הגדול, מותר לו, והאין הגדול מצווה להפריש אותו. הגמרא מביאה עכשיו ראיה שכן בית הדין מחויב להפריש קטן שעושה עבירות. תשמע, עובד כוכבים שבא לחוות, אין אומרים לו קווה ואין אומרים לו אל תחווה, כן? שאין אומרים לו לא זה אל תחווה את הדלקה, וגם לא אומרים לו תחווה את הדלקה, שהרי המילה לנוכרי לעשיית מלאכת ישראל אסור מדרבנן, ועד כדי כך שאנחנו בסופו של דבר, אם אנחנו נראה גם היום, הדוגמה שתמיד הביאו לנו בכולל, אם אתה בצבא מגיע אחד מהחבר'ה אתה יודע שהוא לא יהודי, הוא בא להדליק לך את האור שתוכל לשבת וללמוד ונחת, תגיד לו אל תיגע בזה, אל תעשה בשבילי מלאכה, אתה רוצה לעשות בשביל עצמך תעשה, אבל לא בשבילי. גוי, אתה לא יכול להגיד לו שתעשה לי בשבילך. זאת אומרת, יש רמזים... אין אומרים לו קבל ואל תחבל. נכון, אבל לא, גם כן, בשבילך שלא יבוא לעשות ספציפי כל מיני דברים, עליו שיש מחלוקת בזה, מחלוקות, כשלמדנו הלכות שבת, אז יש מחלוקות רבות, שאתה רואה שהרמה, השיטה של הרמה, הרבה יותר מקלה ממרן. בפרט בכל מה שקשור לצינה, בפרט כל מה שקשור לאמירה לגוי. וזה מובן, הרמה היה גר בקרקו, ואם לא היו מדליקים לו את האש לחמם את הבית, היו מתים מקור. ממש ככה. אז בהרבה מאוד דברים, הרמה, שיטת הרמה בהלכות שבת, באמירה לגוי, הרבה יותר מקלה מאשר מרן. זה לרוחב של כל ההלכות. אין אומרים לחווה, ואין אומרים אל תחווה, מפני שאין שביתתו עליהם. קטן הבא לחוות, אומרים לו אל תחווה, מפני ששביתתו עליהם. כן, הוא מבואר מפה שקטן הבא לחלל את השבת, מה עושים איתו? צריכים למנוע מכך. לא צריך לתת לילד שיחלל שבת. רבי יוחנן דוחה את הראייה ואמר רבי יוחנן ועושה על דעת אביו, כגון מה? שאביו שלח אותו. שואלת הגמרא אם כן, דקבתי גבי עובד כוכבים, האם אתה יכול לדמות את המקרה הזה, המקרה של גוי? זה עושה על דעת ישראל, ואם כן, כן, מי שרה? מי מתיר לו לגוי לעשות או מי מתיר לו שלא? מתרצת הגמרא, עובד כוכבים, הדעת הזה נפשי אבי, כיוון שהוא עושה על דעת עצמו, אתה לא אומר לו. יש פה איזה דילוג, הרבה דברים בגמרא, דילגתי בסוגיה, בקוף י"ד שם, אומרת ככה. חוזרת לעיקר הנידון ואומרת, תשמע, בברייתא הזאת נאמר באיסור אכילת, כן, אכילת שרצים. לא תאכלו כי שקץ אם. פסוק זה מיותר הוא. שכן נאמר, עוד פסוק רבים, עוד פסוקים רבים נאמרו לגבי זה, לא תאכילו, צריך ללמוד.
לכן דרשו במקום לא תאכלו, לא תאכילו. מה זה לא תאכילו? להזהיר גדולים על קטנים. מה אליו? דאמר לו לא תאכלו, שצריך הגדול הרואה קטנים, כן, שאוכלים שלצים, נבלות, טרפות, כל זה, לומר לו אל תאכל. זאת אומרת, מה זה לא תאכילו, לא תאכילו? אתה לא יכול להאכיל אותם. אז למה כתוב לא תאכלו? שאם אתה רואה שהוא אוכל, אתה צריך להפריש אותו. האמת זה ככה? אומרת הגמרא, לא, הגמרא דוחה את הראיה, אומרת לא, דלא ליספו להו בידיים. האיסור ברמת העיקרון, על מה מדובר? שיגיע הגדול ויאכיל את הקטן בידיים את האיסור. אבל אם הוא אוכל לבד, כביכול אין בית הדין מצווים להפרישו. מבחינתנו השאלה עומדת ככה. קודם כל צריך לדעת שיש שני דברים. בעניין בשר וחלב, כשהתחלנו מהגמרא, הגמרא מדברת על בשר. בהבדל, וזה איסור דאורייתא. בקר. בקר, בדיוק. מה קורה עם עוף? הפסוק אומר במפורש, והציפור לא בשר. נכון? זה בהגיעה אשכנזית, אבל בסדר. הציפור, העוף, לא באמת עוף, בקר. וגם יודעים שאוכלים עוף, א' לא משביע כמו הבקר, ב' הוא לא כבד כמו הבקר, ג' הוא לא נתקע בין השיניים כמו הבקר. אז כל הטעם שבאנו מרש"י, מהרמב"ם, שהטעם שמשאיר בפה שמושך טעם לזמן רב, איננו. וכל הטעם שנתקע בין השיניים גם איננו. אז למה לנו בכלל לעצור? טוב, גזרו חכמים גם על זה, ואנחנו לא אוכלים לא עוף ולא בקר עם חלב, וממתינים שעות בין זה לזה. עכשיו, מה קורה עם ילד? ילד אכל נקניקייה. אני לא יודע אם זה בשר בקר, קיצור, נגיד... בכלל יש בשר שם. מה? בכלל יש שם בשר. נוצות בטוח בעצמות, גם כן. נגיד שאכל המבורגר. שומן. אכל המבורגר. בסדר, שדווקא שם יש את הטעם של השומן שנשאר במפנים. מותר לו לאכול עכשיו, מותר לו לשתות כוס חלב, שוקו. ילד בגיל 10-11 נכנס הביתה רעב, פתח את ההמבורגר, נשאר מהעלה של אתמול. עכשיו רוצה כוס שוקו, מותר לו. נגיד שמותר לו. האם האביב רואה אותו, הוא חייב להציל לו את השוקו ולהסביר לו? זו שאלה בכלל... דין חינוך. אתה נכנס לדין אחר לגמרי. אתה אומר לי, עכשיו אני לא מצווה להפרישו מאיסור, אני מחויב לחנך אותו. זה שני נתיבים מקבילים. יכול להיות שהולכים בד בבד במקום אחד, ביחד, אבל יכול להיות ששני הדברים הולכים בנפרד. ואחר כך נצטרך בכלל לדון למה אנחנו לא ניתן לילד לאכול צ'יזבורגר. בסדר? אם מדין חינוך או מדין בשר וחלב. יכול להיות שבקטע הזה זה בדיוק הנקודה של הסוגיה. אז יש לנו ככה. בואו נראה קודם כל את תרומת הדשן. תרומת הדשן אומר ככה, מתחת ליבמות, כן? אשר שאלתני על קטן שקילל אביו וינקותו בהיותו בן י"א שנה, עוד דבר עבירה אחת באותו פרק זמן, עדות שקר על איש כשר שגנב, ורוצה לקבל תשובה על ככה. נראה. ולקטן אפילו כשהגיע לחינוך לא בא עונשין ועזרה הוא. כלל בעיקר בכלל. אפילו שעה אחת קודם שהביא שתי שערות, כדמוך אחרי על פרק 4 אכיל, כן, ובפרק החורש ביבמות, נמי מוכח דאפילו עונש כל דהו לא יקעלה. מדאמר קטן אוכל נבלות, אין בית הדין מצווה להפרישו. משמע מכאן שקטן יכול לאכול את מה שהוא רוצה. בי הווה עלה עונש בית דין, המאי לא מחייבים להפרישו מן העונש. ובקטן שהגיע לחינוך, היי לאטם. והא דאי תקרא דאסרה תורה דלא לספולה בידיים, מה שאסרה תורה שאסור לתת לקטן בידיים, יש לומר, הטעם דקפיד רחמנה שלא ירגיל אותו לעבור עבירה כשיגדל ויבקש לימודו. הכתב סופר בשו"ת, הוא אומר, טעמו של תרומת הדשן דאמר מילתא ותמה, אשר ישבחוהו רבנן, דהא דלא למספל לקטן איסורה בידיים הוא, מה? משום שלא להרגילו באיסור כשיגדל.
אז כל העניין של לכאורה, לפי התרומת הדשן, כל האיסור של לתת לקטן לאכול איסור, הוא מדין שלא יתרגל לאכול איסורים כשהוא יגדל. עד כדי כך, שלא הבאתי אותו לכאן, אבל החפץ חיים בהלכות לשון הרע, הוא אומר, כי הדיבור בעמידות צריך הרגל רב, בהרגל על כל דבר שלטון, ובאמת כאשר נתבונן היטב נמצא שסיבת פרצת העוון המר של לשון הרע הוא מפני שכל אחד הורגל מנערותו לדבר מה שהוא רוצה באין מוחה. ההרגל עושה את המנהג, עושה לבן אדם כביכול את ההלכה. כיוון ששינה בשילש, נעשה לו כהיתר. ואז עכשיו הוא יכול לעשות את זה כל החיים, וזה מה שהוא יבקש. על איזה קטן אנחנו מדברים? על איזה קטן אנחנו מדברים? בוא נסתכל. מה זה גיל חינוך? מה זה גיל חינוך? ההלכה צריכה לתת בגיל 3, אני יכול לחנך מישהו? בגיל 3, ילד הוא בר חינוך? במצוות ציצית, אם הוא יודע לשמוע על ציצית, מחויב בציצית. מתחילים עם פאות כדי להקנות את המצוות, אבל בגיל 10 הוא יכול להניח תפילין? מעיקר הדין. אם הוא יודע, הוא מבין את התפילין, אם הוא מבין מה זה תפילין, מחויב אביו לקנות לו תפילין. זה לשון המשנה ברורה. חייב לקנות לו תפילין אם הוא יודע לשמור עליהם. היום אמרנו, לא בדיוק ככה, זה סיפר לי פעם אחת הרב נחום נריה, שאביו, הרב מוישה צבי, כשאני למדתי תואר את הרב נחום, סיפר לי שאביו היה מניח תפילין מגיל 11. וגם הרב נחום, ככל הנראה, הניח לפני כן בסתר. אמרו לו לא, שלא תהיה יוהרה בדבר, הוא היה מניח כל יום בסתר. אז אומר השולחן ערוך באור החיים, סימן רס"ט, כן, צד שני בדף השלישי מה שנקרא, דיני קידוש בבית הכנסת. נוהגים לקדש בבית הכנסת באין למקדש ליטום, כן, באמצע דף מתחת של אור החיים. באין למקדש ליטום מיין הקידוש, אלא מתאימו לקטן. דאין קידוש אלא במקום סעודה וגומר. זה מן ביפתח השם את פי האתון, נכון? זה בדיוק מתאים לעניינים שלנו היום. לא להיום, מתי עושים קידוש, לא עושים קידוש, מותר לקטן, לא. בחוץ לארץ בכלל עושים ככה. מישהו בבית הכנסת, תמיד עושים קידוש בבית הכנסת, במקומות שלקראת, לפני עלינו לשבח עושים קידוש, שכולם ישמעו קידוש, מגיע קטן, שותה, אחר כך כולם שוחררים הביתה. בליל שבת עצמו, כן. אומר המשנה ברורה, מתאימו לקטן, הנה, יש אומרים שיזהר ליתן רק לקטן שלא הגיע לחינוך. למה? כי אם הוא הגיע לחינוך, אתה אומר מצד אחד אסור ליטום כלום, אפילו מים לפני הקידוש, מצד שני אתה נותן לו בידיים, אז זה תרתי דסתרי. ואנחנו לא בטוח שאנחנו פה נכנסים בכלל לגדר איסור. אבל זה בדיוק, זה הטעם של תרומת הדשן. אבל המגן אברהם כתב בשם הפוסקים דמותר ליתן אפילו לקטן שהגיע לחינוך, היינו כבר שיט, כבר שבע, כל אחד דפום חורפה. וזה העיקר מבחינתנו. בר שיט, בר שבע, בן 6, בן 7, כל אחד לפי חריפותו של הילד. אם הילד חריף כבר מלפני כן, אפשר להתחיל מלפני כן. אם הילד לא חריף, אתה רואה שילד בגיל 7, 8, עוד לא תפסת מינימום, תפסת מרובה, לא תפסת. כל מה שתנסה להגיד לו, יצא כנגדך. כי בסופו של דבר, הוא לא יבין, כשיגדל מה יהיה, הוא יתנגד לזה. אז אם כן, השולחן ערוך, באור החיים, מוסיף לנו רובד נוסף, לכל ההלכה של, ראינו ביורה דעה בפ"ט, אכל בשר ימתין 6 שעות והכל, ומוסיף עוד דבר. אומר ככה, בתחילת אותו דף, קטן אוכל נבלות, אין בית הדין מצווה להפרישו, אבל אביו מצווה לגעור בו להפרישו, מסור דאורייתא. מסור דאורייתא חייב אביו לגעור בו להפרישו. ולהאכילו בידיים. זה דין חינוך כאילו? זה דין חינוך, זה סוף אור החיים. להפריש, לא, אני אומר, החילוק פה בין אחרים לבין אביו. נכון, נכון, בדיוק. אביו מחויב לגעור בו. מה זה לגעור בו? אסור לך. בית הדין
אין אנחנו מחויבים, על אף שבית הדין הוא אביו של כל היתומים, כיוון שיש פה אבא, אין בית הדין יכול להתערב. מקסימום יכול עם בית הדין לבוא להעיר לאבא שאבא צריך לעשות. אבל בית הדין לא מחויב. האם הלא מחויב הזה זה אסור אבל פטור, אסור מותר או אסור פטור? בקיצור, בית הדין לא מחויב. ולהאכילו בידיים אסור אפילו דברים שאסורים מדברי סופרים. זאת אומרת, לתת לו עוף עם חלב, להאכיל אותו בידיים, אסור. בכן אסור להרגילו בחילול שבת ומועד, ואפילו בדברים שהם משום שבות. אומר הרמה, ויש אומרים דכל זה בקטן דלא הגיע לחינוך, אבל הגיע לחינוך צריכים להפרישו. ויש אומרים דלא שייך חינוך לבית דין, אלא לאב בלבד. וזה מה שאמרנו בהתחלה. ההבדל בין חינוך לבין אבא, בית הדין אינו מחויב להפרישו, כיוון שהוא לא מחויב בחינוכו. אביו מחויב לגור בו רק ביסודי דאורייתא, והשולחן ערוך מביא גם כן, אפילו ביסודי דרבנן. בכל מה שאומר הרמה פה זה עניין שאם הגיע לגיל חינוך, אבל הגיע לגיל חינוך צריך להפרישו. מי צריך להפרישו? בית הדין. ויש אומרים דלא שייך חינוך לבית דין אלא לאב בלבד, ויש פה מחלוקת ביניהם. בקטן שהיכה את אביו או עבר שאר עבירות בקטנותו, אף על פי שאין צריך תשובה כשיגדל. למה? כי אין כתב בר עונשין, אז כיוון שאין לו בר עונשין אין מה לעשות. מכל מקום טוב לו שיקבל על עצמו איזה דבר לתשובה ולכפרה, אף על פי שעבר קודם שנעשה בר עונשין. מחילה רק. עכשיו יש קורונה, אז מה? וזה מחויבים. במיוחד שהרגע קיבלנו שיחה שהיינו צריכים להתארח אצל מישהו בשבת. אשתי אומרת, אנחנו אוכלים בבית, הילדה בקפסולה שהתגלתה מישהי מאומתת, אז מאיפה אני מוציאה עכשיו עוף שמופשל? אמרתי, תבדקי בסופר. אז אומר ככה המשנה ברורה, והמשנה ברורה פה זה חלק גדול מהעניין, לכן ניסיתי להדגיש את הרוב. מה זה נבלות? בהו הדין כל שאר האיסורים, בכן חילול שבת, אם עושה לדעת עצמו, אבל אם עושה בשביל גדול צריך למחות בידו. זאת אומרת, אם ילד בא לעשות חילול שבת, מעיקר הדין, אביו לא חייב להגיד לו, לא, אל תעשה. למה? כי הוא עושה לעצמו, רוצה לקחת את המשחק עכשיו ולשחק. זה בית דין, לא? א' זה על הבית דין. צודק, סליחה, זה בית דין. כן, זה בית דין ביד קטן שאפילו לא מחויב בחינוך. אומרת משנה ברורה, מאיסור דאורייתא, באמת, אפילו מאיסור דרבנן חייב להפרישו, כמו שצריך לחנכו במצוות דרבנן, כדלהלן בסימן וכו'. נפקא מינה זה באיסור דרבנן, אם לא יפרישו האב, אין בית דין מוחה בידו, אבל באיסור דאורייתא בית דין מוחים ביד האב להפרישו. זאת אומרת, הבית דין בא וצועק לאבא, אתה חייב להפריש אותו. באיסור דאורייתא. בהגרא פירש דלאחי נקט מאיסור דאורייתא דמאיסור דרבנן, פעמים שאין צריך להפרישו. למה? אף ניתן לכתחילה לתת לו, כמו מה? רחיצה ושיחה ביום הכיפורים. לפעמים ילדים צריך גם כן, נכון? לחטא אותם ולעשות להם קצת שמן, קצת בשבת או ביום הכיפורים, שזה איסור ממש. אז מה לעשות שם? אין, לא רק שלא מחויבים להפרישו, אלא מחויבים לתת את זה, כי זה צורך רפואה של הילד. ילקוט יוסף מביא באמת, שהרבה פעמים אנחנו מחשיבים את הקטנים כאל חולה שאין בו סכנה. ולכן זה פה עוד פתח כביכול להתיר את הדבר. הוא פשוט, אם שמע לבנו וביתו הקטנים שמדברים לשון הרע, מצווה לגור בהם ולהפרישה מזה, וכן ממחלוקת בשקר וכללה. ובאמנותינו הרבים כמה נכשלים בזה שהם מניחים לבניהם לדבר לשון הרע ורכילות וכללות, ונעשה מורגל בזה. ואני מדלג על האותיות הקטנות טיפה. בדע דשיעור החינוך במצוות עשה הוא בכל תינוק לפי חריפותו בידיעתו, בכל דבר לפי עניינו. גם תינוק חריף, ילד חריף שאני מסוגל להסביר לו שהוא חייב להתעטף בציצית אפילו בגיל 10, לא בטוח שהוא יצליח להבין את מחלוקת רש"י ורמב"ם למה אסור לערבב בשר וחלב. אני יכול להגיד הרבה מאוד סיבות, אבל לא בטוח שהוא יתחיל להבין את המחלוקת בין מושך טעם
לבין נתקע בין השיניים. כי הוא יגיד, גם טאפו צ'יפס נתקע לי בין השיניים, או גם לא יודע, כל מיני דברים נתקעים, יש להם טעם בזמן רב, אז אסור לי לערבב אחד עם השני. אבל החינוך בלא תעשה, בין של תורה, בין של דבריהם, הוא בכל תינוק, שהוא בא רבנה, שמבין כשאומרים לו שזה אסור לעשות או לאכול. אבל תינוק שאינו בא רבנה כלל, אין אביו מצווה למונעו בעל כורחו מלאכול מלאכות אסורות או מלחלל שבת, אפילו באיסור של תורה, כיוון שאינו מבין כלל העניין מה שמונעו ומפרישו. זאת אומרת, לצורך העניין, יש לנו פה חילוק. יש לנו דין של להפריש מאיסור תורה, דין להפריש מאיסור דרבנן. דין לתת לו בידיים איסור תורה, דין לתת לו בידיים איסור דרבנן. להפריש מאיסור תורה, ואני מתייחס רק על האבא, לא על הבית דין כרגע. להפריש מאיסור תורה, אבא חייב. בין עשה בין לא תעשה. בדרבנן, אביו חייב גם להפרישו, כמו שהשווה השולחן ערוך בין זה לבין זה. לתת לו בידיים, אסור. במה דברים אמורים בתינוק שיש לו הבנה, או בקטן שיש לו הבנה. בקטן שאין לו הבנה, באיסור דרבנן, לא בטוח שאביו חייב להפרישו. אם הילד הוא לא ברבנה, ויקח גבינה, ויקח עוף, ויעשה סנדוויץ', לא בטוח שאני מחויב להפריש. אבל כל זה מדין מה? מדין להפרישו מן האיסורה. מה קורה עם דין חינוך, התרומת הדשן וכל מה שהביא שם הכתב סופר? משמע שחלק גדול מההבנה הזאת, ואחר כך אפשר להסתכל פה, יש פה סיכום קטן שכתבתי, משמע שמדברי הרמב"ם, דין המתנה בין בשר וחלב הוא אותה גזירה של איסור אכילתם יחד אפילו כשאינם מבושלים. בסדר? ואני מדלג טיפה... אמרת לי עד ברבע? בסדר. לא, יש עוד דף. מה? יש עוד עמוד. אפשר, אני לא יודע ממש שיעור. הבנתי. אז אני קורא לכם את הסיכום וככה. ואילו שאר הראשונים אפשר שהיא אותה גזירה ואפשר שהיא גזירה שנייה. ונראה לומר שיש נפקא מינה בזה, הנה מהמהרש"א, כן, כתב על פי התוספות, שאף במקום שגוזרים גזירה לגזירה, 3 גזירות לא גוזרים. הפכת דף? לא, אני פה למטה. יש פה סיכום, למה? כי האם כל עניין של גזירה לגזירה, יש פה גזירה שלא לערבב בשר וחלב, ויש פה גזירה של חינוך. אז האם אנחנו נגזור את הגזירה של גזירה לגזירה של להפרישו מן איסור, ולהפרישו מן איסור דרבנן? זה כבר גזירה לגזירה לגזירה לכאורה. בשר וחלב, להפרישו מן איסור בדרבנן. ועל זה ברור שאנחנו, על זה לא גזרו. אבל מה קורה עם חינוך? אצלנו היה, זה מקרה פרטי באמת, זה היה... סבא שלי הגלה מאוקראינה, כן, לארגנטינה לפני 110 שנים כמעט. בסדר? הוא נולד באוקראינה, באודסה, הוא עבר בגיל שנה לארגנטינה. אז לפני הרבה שנים, עוד עליה שלום, סבתא שלי, אשתי ישבה עם סבתא שלי יום אחד, ואנחנו לא הבנו מאיפה מגיע המנהג אצלנו כאשכנזים, שבבית היו אוכלים אורז בתירס והכל בפסח. לא הבנו. אבא שלי אומר לי, תשמע, אנחנו אכלנו ככה. ואז יום אחד סבתא מספרת כמשיח לפי תומו, שבאמת היו אוכלים ככה. חשבתי שזה משהו שנתפס אצל אבא שלי ולא היה בסיס. אז סבתא מתחילה לספר, כן, היינו אוכלים זה. בארגנטינה. אז אני אמרתי, מה לך נשווה? עכשיו, אצלנו בבית, ברמת העיקרון, הם מגיעים ממשפחה חסידית. אז חסידים בכלל, כל הדברים האלו לא היה. אני אומר ברמת עיקרון, כי לעולם לא הצלחתי לוודא. הרוב שיצאו מאודסה באו
מקהילות חסידיות שם, באותה תקופה, אבל לא הצלחנו לברר את זה. ואז ביררנו, במה מסתבר? כשהם הגיעו לארגנטינה, פשוט לא היה מה לאכול. אז התחילו להם לאכול אורז ותירס, כי זה מה שהיה. עכשיו, זה נתפס, הדורות הקודמים, קודמים ממש, סבא של אשתי אני מדבר איתה, הוא נולד בקולוניות בארגנטינה, והוא חי שם, הוא יכול לצטט לי את כל סדר פסח מאלף ועד תף ביידיש. בעל פה. זה לא אומר שהוא מבין מילה. זאת אומרת, הוא יבין, קצת ביידיש מבין. אבל הוא לא מבין את המשמעותיות הרבה פעמים, לא לימדו אותנו את המשמעות של הדברים. או לא לימדו אותם את המשמעות של הדברים, לכן הדברים נעלמו. אז כשאנחנו בדקנו, ברור שהפסקנו עם כל העניין של קטניות בפסח הכל, כי למה? כי זה היה יותר שעה. הלכנו וחקרנו, זה היה יותר שעה ממש, שפשוט לא היה מה לאכול. במשך המון שנים לא היה להם מה לאכול, והתירו להם, לכל הקהילה, כי פשוט לא היה מה לאכול. אז כשאני בדקתי, התחלתי לבדוק את הדבר הזה, אז דיברתי עם אחד מהרבנים, הוא אמר לי, תחשוב מה שאתה עושה. כי נגיד שאתה רוצה לטעון, נגיד שאתה יכול לטעון מנהג אבותינו בידינו, יש 3 דורות אחורה שאסור, התירו ונמשיך. לא נכון, הוא אומר לי, אבל נגיד. מה תגיד לילד שאתה מחנך אותו? תשמע, אנחנו אשכנזים, אבל לוקחים את זה. מה תגיד לו כשהוא ישאל אותך למה לא קמים 40 יום לסליחות? זה לא מתאים לי, אני מבין, אתה רוצה לשאול, אני אגיד. הוא אומר, אתה צריך בחינוך להיות עקבי. אם אתה לא עקבי בחינוך, בסופו של דבר אתה מתחיל לעגל את הפינות, מתי שאתה דופק את הראש בקיר, כי אתה לא יכול לעגל שם. אז נכון שמותר לילד קטן, שחריפותו איננה גדולה, שיקח פרוסת גבינה בפרוסת עוף, וישים אותו בתוך לחם, ויאכל את זה. אבל מה יהיה? מעבר לכך שנבלות וטרפות מטמטמות את הנפש של הילד, ואנחנו רוצים לגדל אותם תמיד את כולם, כך כמה שיותר קדושים וטהורים בדבוקים במצוות על דרך אמת, באמת. מה יהיה? מה יהיה כשהוא יבוא לקחת לבד? מה תעשה איתו? או שאלה שקוראת הרבה פעמים, אתה לוקח ילד לבית הכנסת, למה אתה מחנך אותו? שבית הכנסת זהו מקום, ממתקים, רעש וסיפורים. נכון? הרי אין מי שלא מגיע לבית הכנסת עם השקית. אז לכן הרב עובדיה יש לו שם פסק מאוד חריף. ילד שלא מבין מה זה בית הכנסת, שלא יגיע. גם הוא בן 7, שישב בבית. אז פעם אחד אמר לי בן אדם אחד, אבל הרב אשתי רוצה לישון. אמרתי, אין בעיה. תשאל אותה מתי היא רוצה לאכול. ותשאל אותה אם ברגע הזה היא מוכנה לחכות לך 15 דקות של תפילה. נו, אז מה אני אעשה? בזמן הדלקת נרות, אתה לוקח את הילדים לגינה, אתה משחק איתם בגינה שעה, שעה וחצי, חוזר הביתה, נתת לה לישון שעה וחצי, אתה מפקיד אותם 10 דקות, רבע שעה, ותתפלל יחיד בבית. מה? יחיד? שולחן ערוך כותב, ישתדל אדם להתפלל במניין. ואם אתה רואה ששלום בית כל כך חזק, וכל כך אשתך מתחלפנת, כי היא שומרת על הילדים כל השבוע, ואתה שעה וחצי, אתה גם לא מתפלל שם וגם לא מתפלל פה, תתפלל ביחיד, לפחות תתפלל. מבחינת העקביות, היושר בדבר, לחנך ליושר. מה הילד יבין? שגם לאמא חשוב לישון, גם לאבא חשוב לכבד את אמא, וגם לאבא חשוב לתפילה. נכון שהוא לא הולך לתפילה, כי אני שיגעתי אותו ואני לא אתן לו להתפלל בבית הכנסת, אז הוא יסתגל 10 דקות, רבע שעה, חצי שלא יודע מה, ויתפלל ויחזור לחיים. עכשיו, הוראה לרבים לא. את החלק הראשון שהילדים, לא, זה מקרה פרטני שהיה. אבל כהוראה לרבים באמת, בן אדם צריך לקחת בחשבון, אם הוא מגיע לילד, מעבר לכך שאסור לו להתפלל עם משהו בידיים. מה מחנכים? אז כשנגיע לעניין של איסור בשר ועוף, חלב ועוף, שזהו איסור דרבנן, שם נתחיל כל הדיון. יש לנו הרבה מאוד דיונים נוספים על הדרך. אז לכן, אם יש לנו עוד 2 דקות? אוקיי, אז בוא טיפה תשובה של יביע העומר וילקוט יוסף בעניין, בדף הראשון. יביע העומר בחלק א', יורד יה סימן ד', מוכח שהאיסור דאורייתא הווה איסור חפצה, נפקא מינה שאין לתת בידיים לקטן.
זאת אומרת, הוא חתך פה, הרב עובדיה בא וסגר את כל הסוגיה, בשר וחלב, איסור דאורייתא, אסור לתת בקטן, זהו, איסור חפצה. באיסורי דרבנן ואיסור גברא. ונפקא מינה יש לומר, דכיוון שקטן לה בר חיובה, מותר אף לתת בידיים. וכן הובא במסקנות בילקוט יוסף סימן פ"ט, כן, שם למטה הובא עוד שנייה, אמנם מדברי מרן באור החיים שמ"ג, וכן דעת הרמב"ם אין ליתן לקטן אפילו איסור דרבנן, כיוון שמעין דאורייתא תקון. וכמו שבאיסורים דאורייתא אסור לתת לו בידיים, גם כן אסור את האיסור דרבנן, כן, כאיסור חפצה, ואסור ליתן לקטן בידיים. אז זאת אומרת, מעיקר הדין מותר לי לתת לילד אפילו לתת לו עוף עם גבינה, אבל כיוון שבא חז"ל כל תקון רבנן, כן, דאורייתא תקון, כל מה שתקנו חכמים תקנו אותו והעמיד אותו על דבר תורה. ויש בזה סוגיה מאוד ארוכה, שיוצא לפעמים שמצוות דרבנן הן כמעט יותר גדולות מדאורייתא לפעמים. למה? כי על כל מצווה דרבנן יש שתי מצוות. ועשית את כל אשר יורוך ולא תסור ממנו. יש מצוות עשה ומצוות לא תעשה. ועל פי הפנימיות מצוות לא תעשה יותר גבוהות מהמצוות עשה, לכן הן יותר חמורות. אז יוצא למשל כשמצוות חנוכה, לכאורה יש פה במצווה אחת יש 3 מצוות שהכל מבוסס על דרבנן, ומגיע למדרגה של הדלקת נרות שבת. הדלקת נרות חנוכה זה כן מצוות עשה דאורייתא של הדלקת נרות שבת, עד כדי כך לפי הקבלה. מבחינת למה כל זה תקון דרבנן, כן זה תקון. אז אומר ילקוט יוסף ואומר, אני לא מבין מה זה, מוכרח בהתחלה שאיסור דאורייתא או איסור חפצה? אני לקחתי את כל השובה של הרב עובדיה. הרב עובדיה כדרכו בקודש הוא מעריך ולא מקצר, אז הוא מוכיח שבכל הסוגיה שאיסורים דאורייתא, באיסור שעניין הזה של בשר וחלב זהו איסור חפצה. אסור לערבב גם? אסור לערבב, כן. לא תבשל גדי. מכאן הוא מוכיח שכל העניין של איסור דאכילה. זה איסור בישול, אכילה והנאה. נכון. לא לערבב בלי בישול? לא לערבב בישול, לערבב מושך שזה אבי יחצו חפצה, לכן אסור לתת לו ידיים לאכול, כי לילד לאכול, אני מסייע לידי עבירה, הוא בא לאכול עכשיו. בכל האיסור דרבנן הוא איסור. אז מה זה איסור חפצה פה? האיסור חפצה זה איסור שיש בבשר וחלב שהרבבנו ביחד. בעצם הערבוב, כן, שבישלנו ביחד. התוצאה שנוצרה היא אסורה. כן, ככל הנראה, אם אני טועה, זה מדובר פה שבישלו ורוצים לתת את זה לילד לאכול. בכל מקרה, העיקר שרציתי לקחת, מה? כן, עכשיו כן, למה שרציתי לקחת מהרב עובדיה, בעיקר שאומר שגם אם נאמר שאיסור דרבנן, זהו איסור שמותר, מה לעשות, כן דאורייתא תקון, לכן בשולחן ערוך ככה. אז כדי לסכם, אי אפשר שלא קצת למעשה מאחורה, הבאתי קצת את השיטות לעניין. הילקוט יוסף, ממש בקצרה בטבלה, הילקוט יוסף. בקטנים, בוודאי שיש להקל מסעודה לסעודה בין קיץ ובין חורף, ואפילו לאחר שעה, המקל בזה לקונים, יש לו על מה שיסמוך. קטנים. סליחה, לקטנים. כן, אלה מה שיסמוך. משמע מדבריו, להקל גם אחר גיל 9, ומשמע שמקל עד גיל י"ב על פי גדר המופלא סמוך לאיש. בסדר? זאת אומרת, להקל פה, באמת זה כולה, כשראית את זה, זה כולה ממש קיצונית מבחינתי. הכולה הזאת מאוד קשה לי עם התרומת הדשן, להרגילו, כי אני לא יכול להגיד לילד שהיום בגיל 12 שנה, מה שנקרא, 11 חודשים ב-28 ימים או 29 ימים, להגיד לו, קח את זה תאכל, למחרת בבוקר להגיד לו, זהו, נגמר לך. אי אפשר. זה לא נתפס. החלקת יעקב, הוא כותב, להקל בזה רק לקטן בן 9, כאילו, זאת אומרת, ודווקא באופן שיש לו רצון לאכול, כן, חלב, לא יודע מה זה. ואם לא ייתנו לו מאכל, לא יאכל. רק חלב, תודה, רק חלב, כן, רק חלב, ואם לא ייתנו לאכול, אז לא יאכל. כיוון
עינוי, אף לשעות מקרה אצלו חשש סכנה. אכן, אם אפשר בקל להאכילות דברים אחרים, בידי יש למנעו בחלב. הבאר משה, עד 3 שנים אין צריך להשעות כלל, רק פיהם לא יהיה מלוכלך מבשר. אחר ג' שנים, בואו ניקח לחשבון שילד פחות משנה הוא לא אוכל הרבה דברים, כן? אחר ג' שנים ממתינים כדי שעה אם אפשר, וכן בכל שנה קצת יותר עד 6 שנים ולמעלה שלא יהיו נתונים חלב אחר בשר עד 6 שעות. כן, בבין 8-9 היה מנהג פשוט וברור שלא ליתן חלב אחר בשר עד 6 שעות, ולא חילקו בין בשר עוף לבשר בהמה. בתינוק חלוש התיר אחר ג' שעות אפילו אחר בשר בהמה, ובעוף הקל קצת יותר. הלקט יושר, תלמידו של תרומת הדשן, הוא כותב, אין להקפיד על קטנים וכן למי שלא הקפיד על ו' שעות, אבל לבנו היה מקפיד מיד כשהיה בר מצווה. ואפשר לומר שהמתנה של 6 שעות, כן, שהמתנת 6 שעות הבין אותה כקצת חומרה או מנהג חסידות, כיוון שלא היה מקפיד עליהם. זה התשובה שם. רק מהבר מצווה. רק מהבר מצווה היה מקפיד עליו. עוד, לא מבין איך הלקט יושר, שהוא תלמיד של תרומת הדשן, והתרומת הדשן הוא אומר תרגיל אותו בעבירות, הוא יכול לבוא להגיד ככה, אבל זהו, זה מה שהוא כתב. המשנה ברורה בש"מ ג' החינוך בלא תעשה בין של תורה ובין של דברים, ובכל תינוק שהוא ברבנה, שמבין כשאומרים לו לא, כשאומרים לו שזה אסור לעשות או לאכול, אבל תינוק שאין ברבנה כלל, אין אביו מצווה למונעו בכל כורחו מלאכול איסורו או מלחללו שבת, אפילו באיסור דאורייתא, כיוון שאינו מבין. ומשמע מדבריו שכל תינוק אינו מבין, אין כלל חיוב להפרישו מאיסור. משנה הלכות, לאכול יחד בשר וחלב אסור באפיקורן, ואחר כך לעת לעת ירגלו להפסיק קצת כשיעור שכבר נתחזק ויכול לסבול, אז יחנכנו לשעות כשאר כל אדם. תשובות והנהגות, מיד כשמבין את האיסור של חלב ובשר, אפילו בגיל 2 ראוי לחנכו דומיה בכל מצוות חינוך דאיסור, ויש להמתין שיעור שעה אחר קינוח והלכה, כן? וכשמגיע להי או ו', כן, 5-6 שנים, שזהו גיל חינוך למצוות, ראוי להתחיל לחנכו יותר מג' שעות ולערך בין 9 או 10, 6 שעות. יביא העומר די להמתין שעה אחת בוודאי, שאפשר להקל מסעודה לסעודה אפילו אם אין 6 שעות. שבית הלוי, קטן שהגדיל קצת, מותר לתת לו מאכלי חלב אחר אכילת עוף. כפי שאפשר לראות, הפוסקים בכלל לא סגורים על מה. כל אחד תפס כיוון אחר מבחינת העניין של גיל. הקו הכללי שאני חושב שמנחה את כל הפוסקים בשאלה הזאת, האם תינוק או ילד קטן מותר לו לאכול גבינה אחר בשר, הוא חינוך. הוצאנו את הבסיס של המחלוקת הזאת, היא בסיס הלכתית, אבל זה רק מסייע לענייני חינוך. איך אני מחנך את הילד שיבין לקיום המצוות? זה פשוט לבנות את הנפש של הילד לעבודת השם. אם אתה בונה לעבודת השם, ואתה רואה שילד חריף ורוצה, אל תקלקל אותו. אם אתה רואה שהילד בכלל לא בעניין, תתחיל לאט, תראה, לפי הגיל שלו, להרגיל אותו. עכשיו, לעניות דעתי, מכל העיון בסוגיה, אין שום עניין כמובן לתת להם, וככל שההורים יכולים למנוע את הילד, אפילו רק כשהוא מתחיל לאכול, למנוע מהילד לאכול את הדברים האלו, יש להימנע. לפחות שעה או 3 שעות, שזה מה שהמתינו בהרבה. ולמה הבאתי 3 שעות? וכל השיטה של השעות, שעות שלא באמת קיימת בהלכה, אנחנו רואים שקיימת בפועל. 3 שעות זה שיעור שבאמת מובא בחלק מהפוסקים, שבפוסקים אנגליים הביאו גם את זה, עם התה של 5, אחרי הסעודה הקטנה של 3 שעות, יש אחד מהפוסקים שהביא את זה. אני לא חושב שזה הבסיס ל3 שעות בכלל, אבל כן ראיתי דבר זה כתוב איפשהו. זה כן נותן הבנה של מסעודה לסעודה. זה בדיוק. כי עיקר הגמרא שאומרת, אמרו כמו מסעודה לסעודה אכילה, כן.
אז סעודה לסעודה, אם אתה באמת ככה, זה כמה זמן עובר בין אדם לאדם שאוכל סעודה. אז יש פה את המחלוקת, את החלוקה שבין חורף לקיץ, כמה זמן עובר בין סעודת קיץ לסעודת חורף, עד שמתחילים לאכול, כן או לא. הפוסקים לא אוהבים את השיטות האלו. יש גם כן בהלכות נידה, בקפ"ד, לגבי החישוב של ההפלגות, יש מה שנקרא אשך מביא שם. האם זה חידוש הלבנה גורמת, ואם זה חודש של 29, חודש של 30, בכל מיני דברים, זה יום קצר. יש שם, לא זוכר מי זה שמביא שם, יש שיטה מוזרה שבימי החורף מקצה, לא הרע, לא, זה כבר באחרונים מובא, אשך מביא אותו. אני רואה אותו עכשיו בשולחן ערוך שלי, כן, לא זוכר. בקיצור, אז שם בימי החורף מקצרים, בימי הקיץ מעריכים. בקיצור, בסופו של דבר אנחנו לא יכולים לסמוך על זה. זה כל היסוד גם כן שנדע שביטלו את כל דין זב וזבה, שלא יבלבלו בין הספירות. אנחנו צריכים דברים ישרים בספרים מובנים. אז לעניות דעתי, כמה שיכולים ההורים להימנע מלערבב בשר וחלב, בפרט עם המתנה של שעה לפחות, או 3 שעות בילד קטן, עד גיל 3, אין שום סיבה בבית. היום יש כמעט הכל או פר וזה, יש תמיד שוקולד פר ואפשר לתת, עם השפע שיש, לא חסר. אני חושב שעד גיל 3 לפחות לא צריך ללקט, לא פחות משעה. החל מגיל 3 באמת להתחיל במתכונת של 3 שעות, בהבנה שאנחנו בונים, ותמיד בדיבור ותמיד בשיח עם הילד, לפי מה שהילד מצליח להבין. שמתחיל להגיע לגיל 6, 7, 8, לכל ילד לפום חורפה דילה, לפי החריפות של הילד להתחיל להוסיף, וזה לא מזיק להוסיף לו כל פעם קצת, כמו שמובא בענייני של התענית של יום הכיפורים, שמוסיפים לו לשעות, ודוחים לו טיפה את הדברים, עד שבסופו של דבר הוא הבין, הבנתי, זה, ואני יכול להסתדר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.